היי, אז רציתי לספר לכם היום על תהליך הכתיבה שלי. אז תהליך הכתיבה שלי הוא התחיל קודם כל במחברת. כן, לפני ש... אני למשל לא כותבת קוד, לא מקלידה במחשב. אני קודם כותבת במחברת, אני חושבת שככה שהדמיון עובד יותר טוב. יש חיבור ממש ישיר בין הראש, המוח ליד, והכתיבה היא בכתב יד, ויש גם הרבה קשקושים. אז אני חושבת שהיצירתיות, אני לא יודעת אם זה נכון, אבל ככה נראה לי, היצירתיות שלי בכל אופן היא גדולה יותר וטובה יותר כשאני קודם כל כותבת בכתב יד, שזה הכתב שלי. אז לקחתי לי מחברת יפה, והנה התחלתי לכתוב לוץ' ולילי. הנה יש פה קשקושים ומחיקות, והנה אפילו כתבתי סוף אלטרנטיבי, קצת בלגן, אבל חשוב לי לכתוב את הספר במחברת. ו אחרי שאני מסיימת ויש לי מין שלד כזה, וכמובן שאני יודעת כבר בהתחלה שאני יודעת מה הסוף של הספר, ואז התהליך הכתיבה הוא מההתחלה לכתוב עד הסוף את כל התפניות, את כל העלילה, את כל הקונפליקטים של הדמויות והתפתחות העלילה והמעבר והמסע שה... גיבורים שלנו עוברים מנקודה A ל-B, אבל את הסוף אני יודעת. ואחר כך אני עברתי למחשב, התחלתי להקליד, וכמו שאני רואה, הנה פתחתי את המחשב ואני רואה המון לוץ' ולילי גרסה 2, לוץ' ולילי טיוטה 2, לוץ' ולילי טיוטה 2, עוד אחת, לוץ' ולילי טיוטה, לוץ' ולילי לאחר הגעה עם תיקונים לפני, ולוץ' ולילי לפני הגעה סופית, ועוד לוץ' ולילי, לוץ' ולילי. אז תראו כמה טיוטות וכמה כתבתי וכמה שינויים ועוד ועוד ועוד. זה לוקח המון זמן, ומה שאהבתי זה להתעורר בחמש בבוקר, אפילו יצא קצת לפני, אפילו רבע לחמש, ופעם אחת גם התעוררתי בארבע וחצי, כשיש שקט, כולם ישנים, יש שקט כיפי כזה וחושך, והדבר הראשון ללכת ולכתוב, בין חצי שעה לשעה, שעה וחצי, תלוי, לפעמים אפשר להיתקע על משפט אחד או מילה אחת שאי אפשר לצאת ממנה ולא יודעים איך להמשיך, אבל אסור לעשות את זה בכוח. אבל כל יום הכרחתי את עצמי, כל יום, כל יום, זה היה קבוע, אני מתעוררת מוקדם, יושבת וכותבת, וכל יום אני מתקדמת, אפילו אם זה ממש מעט, אפילו זה במשפט אחד אני רק מתקדמת, או שניים, לא חשוב, אני יושבת וכותבת, וגם, אני לא יודעת, אני חושבת שבבוקר אני מאוד יצירתית בשעות האלה, ואז באים אליי הרעיונות הטובים יותר, המעניינים יותר, עולה לי איזושהי הערה פתאום, משהו חדש, פתאום משהו שאומר לי, יאללה, תשני, תשני כיוון, וזהו. וזה כיף, וכל יום ועוד יום ועוד יום, וזה, אני חושבת שזה לקח משהו כמו שנה, ספר של 800-900 מילה, לכתוב את זה שנה כל יום, כל יום. כן, זה לוקח זמן. לוקח זמן, כי עשיתי גם שינויים. זהו, עד שיוצא הספר המיוחל. אז זה תהליך הכתיבה שלי, ורציתי לשתף אתכם בתהליך. אז שיהיה לכם יום טוב וקריאה מהנה. ביי.